חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? תראו, אני מזהה אצל המון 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 בעלי עסקים שהרוב הגדול פשוט לא יודע מה הפוטנציאל שלו. זאת אומרת, אתם לא באמת יודעים מה הפוטנציאל שלכם ולאן אתם יכולים להגיע ולאן אתם יכולים לשאוף, כי הרוב פשוט לא יוצא מהאזור הנוחות שלו והולך ומוציא מעצמו יותר ויותר. תראו, להיות באזור הנוחות זה שווה לא לעשות כסף. כמו שזה נשמע, להיות לא באזור הנוחות שווה לא לעשות כסף. אם אנחנו רוצים לעשות יותר ממה שאנחנו עושים היום, אם אנחנו רוצים להצליח, אם אנחנו רוצים לעלות לשלב הבא בעסקים שלנו, אנחנו חייבים לצאת מאזור הנוחות ופשוט לגלות כמה פוטנציאל יש בנו. להגיד אין לי זמן, קשה לי, אני לא יכול, אני לא יודע אם זה בשבילי, או כל מיני משפטים כאלה, זה לא יעזור לכם לעשות כסף. אני חייב שתיקחו את עצמכם ותמשכו את עצמכם למעלה. כי רק כשאנחנו נהיים לחוצים, כשאנחנו באמת נהיים לחוצים מבחינת זמן, מבחינת הצורך שלנו לעשות יותר, אתם פשוט תצליחו להעלות את הרמה של הפוטנציאל שלכם. אתם פשוט תגלו את עצמכם מחדש. להגיד לבן אדם יש לך הרבה פוטנציאל, אתה צריך לממש אותו, כמו שאמרו לנו בבית ספר, זה לא באמת לעזור לבן אדם. אני חייב שתעזרו לעצמכם. שתגידו, אוקיי, אני הולך להוציא מעצמי את המקסימום פוטנציאל. ומתי אתם תוציאו מעצמכם, את המקסימום פוטנציאל? כשאתם תדחקו את עצמכם לפינה, כשאתם תעשו הרבה מעבר למה שאתם עושים היום, כשאתם תגידו, בונה, אני לא מאמין שאני יכול לעשות את זה, לקבוע יעד כזה ופשוט לעשות אותו. ואז אתם תגלו של בונה, אני יכול לעמוד גם בזה, ואני יכול לעשות גם את זה. וואלה, אני באמת יכול להעלות את ההכנסה שלי. אז חברים, לצאת מאזור הנוחות, כי אני צריך שתתחילו לעשות כסף אמיתי. שיהיה לכם המשך יום מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.